חשמונאי ובניו בתפילת על הניסים שהוסיפו לנו חכמים לאומרה בימי החנוכה נאמר בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול חשמונאי ובניו הצירוף הזה חשמונאי ובניו צירוף מיוחד וייתכן שהוא בא לרמז על עוצם הנס דרך כלל ישנו פער דורות. הדור הזקן כן נוטה לשמרנות, לדבקות במסורת אבות, להיסוס מפעולות נועזות. לעומתו הדור הצעיר הוא חדשן, נועז, מוכן להיאבק ולהילחם. לפעמים הפער הזה יוצר אי הבנה. אבל לפעמים, כאשר מתאחדים האבות והבנים, יש לנו צירוף של הזקנה, צירוף של הדבקות במסורת אבות, עם הנועזות והאומץ של הצעירים. חשמונאי ובניו, נס חנוכה יכל להתרחש, מכיוון שבאותה תקופה הייתה אחדות דעות בין חשמונאי לבניו. החשמונאי הזקן, כן, שרת מסורת בית המקדש, שדבק במסורת התורה, שנאמן לדברי החכמים, מצטרף לבניו הנועזים, הגיבורים, בעלי האומץ. כאשר משרתים יחד הדור הקודם והדור החדש, משתפים פעולה, אז יש ניצחון. כאשר אפשר לצרף את המסורת, את השמרנות, יחד עם החדשנות והנועזות, זה הניצחון. מתיתיהו ובנם, הצירוף הזה של מתיתיהו הזקן כן, עם בניו הגיבורים, יוצר את הניצחון הגדול של ימי החנוכה.